התקשרו למשטרה, רואים שבן אדם פורץ לווילה. הגיעה המשטרה, תפסה אותו. מה, הוא כבר באמצע הסלון עשה ערימה. אסף שם את כל הכסף, דולרים, זהב, תמונות שקרו את ערימה. בחקירה ראו, יש תמונה אחת, לא רק שלא הוריד אותה מהקיר, הרבנית מירה. את תדברי, הוא ידבר, הוא ידבר, יהיה לנו פה עבירה של הכנסת. אני יודע שנשים אוהבות לדבר, אבל עד כדי כך. אומר, מה הוא רואה בחקירה השוטר? יש תמונה, לא רק שלא הוריד אותה מהקיר, הוא גם סיבר אותה. השוטר אומר לגנב, למה? הוא אומר, זה תמונה של בבא סאלי. אני לא יכולתי לגנוב והוא רואה אותי. לפני כל הפריצה, סיבבתי את התמונה והתחלתי בפעולה. זה היה ככה, היה מרוקאי, מה, כזה גנב מרוקאי שהיה. הלאה. אנחנו רואים בהמשך. השם ישמור, עשרת השבטים עשו צער גדול ליעקב אבינו. שנו את יוסף, מכרו אותו, תקטונת פסים שלו הטבילו אותו בדם של העזים. ידוע שעז ובן אדם זה אותו דם יש להם, באותו דם. שעיר עזים, כתוב רש"י, דמו דומה לשם דם. לכן כתוב בגמרא, הרואה עז בחלום, הרואה עז בחלום, שנה מתברכת לו. אם אדם לא חשב לא על חלמותו, ופתאום הוא רואה עז בחלום, דן לך שנה מבורכת. הרואה עזים בחלום, נגזר עליו שנים מבורכות. ידוע שעז, אסור לגדל עז בבית. עז, כל השדים שורים בו, ככה הגמרא אומרת, כן. למה ביום כיפור כתוב בתורה, מגלגלים שעיר לעזאזל? כי שעיר העז, הוא שואב את כל הסדרה. בזמן הגמרא היה הרבה שדים. ילדים, הוא אישה הייתה מפחדת להיכנס לשירותים, הייתה נכנסת עם עז, ככה הגמרא אומרת. עז, יש גם עז האורדינה, יש לו פה. אדם מכוער, מה אתה אומר לו? פרצוף של העז. העיניים של עז, דם העז. עז יש בהרבה דברים של בן אדם. אחרי הם הלכו וציירו את האבא, אמרו לו שעיר עזים, הטביל אותו בדם של עזים, אמר, חיה רעה חלתה בו. השם ישמור, יש 10 הרוגי מלכות. כל זה מה כנגד מי? כנגד 10 האלה שציירו אבא. ידוע שרחל נפטרה בשעת לידה, למה? היא עשתה מצווה לשם שמיים, גנבה לאבא של לבן את התרפים של עבודה זרה, אבל ציירתה אותו, אין שם. כמה אדם צריך להיזהר, כמה אדם צריך להיזהר בכיבוד הורים. האמא חופרת, האבא חופר. לכן זו מצווה הכי קשה, לכן זו מצווה היחידה שכתוב למען יאריכון ימיך. למה? לעודד את האדם. זו מצווה קשה. כי ילד הוא צעיר, יש לו ראש אחר, ואבא בן 60-70, ורוב שראה העולם מפחד מכל דבר. לך עכשיו תסתדר איתו. לכן אומר לך, למה אני אומר עם אחר? כשמגמרא אומרת בירושלמי, רבי ישמעאל היה לומד תורה. הרי בזמנם, אחד מהתרופות מה היה? שאדם היה שוטף את הרגליים במים חמים. שמואל אומר, אין דבר בריא לגוף כמו שאדם שוטף בלילה. את הרגליים שלו במים רותחים ובבוקר במים קרים, זה תרופה הכי טובה לכל הגוף. לפעמים אדם יש לו שושנה ברגל, הרגל שלו נהייתה כמו קרש, מגרד לו הרגליים, מה זה? זה פסולת של כל הגוף. איך מנקים את זה? מים רותחים. לכן כתוב אצל אברהם אבינו, בואו ישנו תחת העץ, ירחצו רגליכם. רבי ישמעאל, כשהיה חוזר מהבית מדרש כל יום, היה אוחז את הרגליים שלו בקערה. אמא שלה הייתה לוקחת את הקערה, רוצה לשתות את המים האלה. באמת, התדבק ועפר רגליהם. זכיתי לכזה בן כמו רבי ישמעאל, אני רוצה לשתות את המים שלו עם כל הלכלוך. אמר לו, אמא לא, מה זה אין לך מה לשתות? היא אומרת, לא, אני רוצה לשתות. כי זכיתי לבן כזה צדיק. רבו, הלכו לדין תורה. הרב שמע אותו, שמע אותה, אמר, היא צודקת, כיבוד הורים. זה הכבוד שלה ותיתן. זה העניין של כיבוד הורים. תראו רבותיי, כמה אדם צריך להיזהר ולצייר הורים. יש להם טבע, רב עם אשתו, רב עם הילדים, רב עם הבוס, רב עם העירייה, רב עם כולם, הולך לאימא. למה לצייר אותו? איך, חסר לך עם מי לדבר? דווקא את אמא שלך ואת אבא שלך אתה מצייר? תשמח אותה. שקל את כל הצרות, הולכים לעולם. אסור. אבותינו עשרת השבטים, כמה הם ינשו על הדברים האלה. שמה? ציירו את יעקב אבינו. אפילו שיש לכם סיבה.
תראו, אלה שכבדו את ההורים שלהם, זה ראיתי במו עיניי. אלה שכבדו את ההורים, ראיתי במו עיניי, שזכו באריכות ימים. במערת המכפלה, מי קבעו? אברהם, יצחק, יעקב, ואדם הראשון. קבעו גם שרה, רבקה, לאה וחווה. ואדם הראשון, כן. והאור של עשיו. מה זכה עשיו הרשע? מי אדם הראשון עד היום? לאחד קוראים רשע. עשיו הרשע והמן הרשע. למה? מה זכה עשיו הרשע שהוא זכה שמרד המכפלה? למה? עשה כיבוד הורים. עשה כיבוד הורים. יש לך צרות, אל תצערי את ההורים. אל תצערי את ההורים. אבל זה גרמה. איזה צער, א' כל יצחק, א' תסער. אבל איך נמצא לתמי אישה מכורה, כי הם לא מצאו גם בעיני, שהוא ביטל לא תשמע אליות. נו, אבל מכיוון שזה... זה לא שמח אותה. לא כיבד אותה בזה שואלה. א' כל יש הלכה, אבא אמר א', אמא אמרה ב', שומעים לאבא. זה הלכה. נצא נתן חובה שתהיה מולי אחת. אבל זה תמיד... הוא לא הולך לביטל לא תשמע אליות, הוא פשוט אהב אותו כי הוא הלך עם יצאי. נכון. לא, הוא רצה לקרב אותו. הוא רצה מצווה, אמר, אני אעשה כיבוד הורים, אני אכבד אותו, אבל עשיו עשה מצוות כיבוד הורים. עשיו עשה כיבוד הורים, כזה הוא זכה מה שהוא זכה. גם אם אבא אומר א', ואם אומרת ב', שומעים לאבא. כי האמא חייבת מה שאבא אומר. אבל עשיו עשה כיבוד הורים. האמא חייבת מה שאבא אומר. היום לצערנו הרב... באמת? כן. הלכה! מה, אני אסכר ים מספר? זה הלכה! מה שאבא אומר זה קדוש! כן? ותראה ערב יום כיפור, האישה צריכה לבקש מחילה מבעלה, היא מבזבזה שלא כהוגן ונתנה שלא כהוגן. בוודאי, זה לא היה בזמננו, מה זה היה? פעם הגבר מהעיניים, מה האישה רוצה? מה הגבר עושה? מהעיניים שלו היא הייתה צריכה לעשות. היה כבוד, זה היה בזמננו. זה תלוי גם בדרישות. היום זה ככה, גבר צריך לשלוט. כתוב לו, אוי לא, למי שאישו שורדת בו, חייב גיהנום, מה זה חייב? כתוב בתורה, כל מה שתאמר לך שרה, שמע בכולה, תשמע, אבל לא כתוב תעשה. הייתה אישה אחת אמרה לבעלה, תקשיב, אתה 4:24, אתה מאחר דקה, נשקפת סכנה לחייך. הוא ראה פיקוח נפש, היה מגיע כבר ב-4. יום אחד היה פקר, היה זה, הגיע בשעה 7. איך שהוא נכנס, ירץ אחריו עם נום ברזל. רץ אחריו, רץ, עלה לבוידים, התחבא שם. היא אומרת לו, תרד, הוא אומר, אני לא ארד. תרד. הוא אומר, אני בעל הבית ואני אחליט מתי לרדת. אתה בעל הבית, אז תרד, שבא. היום הרבה דברים השתנו, כל הדברים. כל השתנה היום. בשביל זה אנשים מתגרשים, כי הנשים רוצות את התפקיד של הגבר בעצם. היום גם המדינה נותנת גר באישה, מקבל לתוך לא מגירושי, מוגי גבר. איפה לפני 30 שנה ברבנות יושב רב דיין, פעם ביום חמישי, הגיע איזה משועממת אחת, איזה פיתוח לא מי אחד, אחד מהדרום, יושבים גט חודש, היום, יש כרטיס מועדון כבר לאנשים. היום יש דיינים. איפה, הם לומדים בקצב, את רוצה, גט, חכי חודשיים. תראו רבותיי, ויהי כי בשלושת החודשים, ויוגד יהודה, זנתה תמר כלתך. ויאמר יהודה יוצא ותשרף. תראו רבותיי, פה אנחנו לומדים בין אדם לחברו. תמר נהייתה בהיריון מיהודה. יהודה לא ידע שהיא הקלה שלו. חשב סתם אישה מהרחוב, אז זה היה מותר. לפני שקיבלנו את התורה, אדם היה יכול ללכת לפרוצות. לא היה בזה איסור. לא היה בזה איסור. לפני מתן תורה, לא היה בזה איסור. לכן הרבה שואלים איך יהודה עשה כזה דבר, הוא היה מותר. כי לפני מתן תורה, לא היה בזה איסור. יהודה היה אב בדין. היה כמו הרב עובדיה. נשיא יהודה היה אב בדין. היה רב של כל ארץ ישראל. אמרו לו, זנתה תמר כלתך, הכלתה שלך השם ישמור. היא תעברה בהיריון. מה? הוציא אותה ותשרף. והוא לא יודע שהיא בהיריון ממנה.
עכשיו, הוא במקום לתת לה כסף, מה הוא נתן לה? את הטבעת שלה. עומדים על הבמה, כל עם ישראל רואים, עוד מעט שורפים אותה. היא הייתה בהיריון, היה לה בבטן זרח בפרץ. היא יכלה תמר להגיד, הוא אומר לה, מה הסיפור שלך? מה אתה? אבל אני ממך. היא אמרה, אני לא אבאש אותו. לא אבאש אותו, אמרה, היא תשרף עם שתי הילדים שלה, ולא תבאש את יהודה. מצד שכן היא אמרה, מה, ילכו שלושה אנשים? היא אמרה, אני ארמז לו. היא אמרה לו בשקט, כולם מכינים שם את האש, את הגחלים. אמרה לו, יהודה, אני בהיריון ממי שהבין את הטבעת הזה. שהוא ראה את זה, יומר צדקה, אי ממני, רבותיי, אמר, אני אתבייש בעולם הזה, ולא אתבייש בעולם הבא. אם עכשיו יכל להגיד, לא, שום דבר, תשרפו אותה, לא אתבייש, אבל בעולם הבא יש היום אנשים מחיר. ומה זה אבות הקדושים אמר, הוא יתבייש! הוא יתבייש! הרבנים, בואו ישבי, בואו ישבי שם, הלך ישבי שם, אל תשבי שם, כן. גם מה תקשיבי, גם מי תקשיב. עכשיו תקשיבי. תראו רבותיי, שאדם מתכנס לעניינים האלה. כתוב בגמרא, יש ארבע עבירות שאדם עושה אותן, יורד לגיהנום ואינו עולה. כל העבירות שאדם עושה, אחרי שנה גיהנום, יש לו כף הקלע, נער דינור, כך וכך שנים. יש ארבע עבירות, יורד לגיהנום, יש דיון אם יבוא המשיח או יצא מגיהנום או לא. המלבין בני חברו ורבים. והבא לאישה נשואה, ומי שנוגע בגויה. והמחנה שם לחברו. כן. הרבה בחורים שנהגו בגויות, אין להם מזל. כן. מה עשו? למדו דף היומי, מה עשו? נהגו בגויה. מה עשו? אני לא צריך לפרט. אני אומר מה עשו. אם למדת בדף היומי, אין בעיה, אבל חתה עם גויה. אני כבוד המקום לא, אבל זה. אבל תשובה אמיתית. למה יש רבנים, אומר לו, אדוני, תביא 1,800 שקל, נעשה לך כפרה, זה איך כפרתך, זה איך... אני מכירה אחד שהוא עושה כל הזמן תשובה. כל הזמן מוסיעה אחרת. יש תיקון של הבן איש חי, צריך לצום באותו יום, צריך לצום באותו יום, יש גלגולי קרע וכל הדברים האלה. המון בחורים שחטאו עם גויות, אין להם מזל. אין פרנסה, אין להם. הוא אף הוא. ואישה נשואה. ו... היא רוסיה ויהודיה, זה לא שם. נכון, לא גויות. אתה רואה גם מזמן בית המקדש היה. מה? כולם גויות. מה זה ראיתי תעודת זה? אתה רב אמר, כבוד הרב אמר, מה למדתי? רבני דואני, היא היה לה סיפור עם איזו רוסיה, בגלל זה היא, מה זה שם? אני סבא שלי נהרג בגלל שהלך לעצור לידיעדות רוסיה. הוא הלך לידיעדות רוסיה. אתה מכיר את הלום כבודו, לא? בסדר, בכל ידע יש נותנים את הנשמה, יש לוקחים את הנשמה, מה זה שם? הנה מזמן הגמרא, אתה רואה מה היה, היה כדי שהיה פרוצות, היה אז רוסי, מה זה שהיה? רק יש להם טסטים. אבא שלי, סבא שלי, שאני קרוב אל שמה, הוא נסע לרוסיה, להציל שם את היהדות, ושם זרקו אותו לסיביר, כי אז היה אסור ליהדות, ואני קרוב אל שמו. תמיד הרוסים הרוסיות שמתגיירים עם אחי צדיקים, עם קדושי עליון. אל תשכחי, לפני 70 שנה, סטלין, מיליון יהודים הביאו אותם על דתם. אז כל יש להם נשמות, לא, לא שם. אני לא זוכר.